כמו הפיצה באיטליה והרמן ביפן, כך גם הפיצה שלנו בישראל, שהינה הסמל של מאכל הרחוב האהוב ביותר על הישראלים. והמזנון הינו המקום לאוכל שכזה, ובו מצוי הקסם של אייל שני בפיתה. אבל הפיתה היא לא העניין, היא רק מהווה כלי תחבורה אל הקהל שגודש את המקום. במזנון האוכל הוא עם נשמה, שנעשה עם הקפדה על כל הפרטים הקטנים, המנות מקוריות, טריות, ולא ניתן למצוא אותם בשום מקום אחר. המזנון הינו מקום עם בר ישיבה וכמה שולחנות פזורים על המדרכה. הוא מתפקע מעומס של המוני אנשים שבאו לטעום על מה המאומה. בתוך הבר שמתפקד כדלפק הזמנות שולט כאוס לכאורה. ההזמנות נלקחות ונשלחות לטבח מאחורי הגריל. ומקדימה פותחים את הירקות והפיתות, הפסים, ומכינים יפה את המנות לפיתה. על הדלפק קערות עמוסות עגבניות ומדפים מלאי קרוביות מבושלות והמוני סועדים שמחים וכלים בעמידה. ואנחנו הזמנו את מנת הדגל של המקום, כבד תרנגולת בפיתה וקרובית נהדרת עם כוס גזוז של פעם. המזנון הפך לסמל פינוק תל אביבי ושווה להגיע אליו רק כדי לחוות את סגנון האווירה של הטברנה הרועשת. פיתה או לא, המזנון הוא מקום עם אוכל מעולה, מסעדה ידידותית, נדיבה, רועשת וססגונית, צוות יעיל ונדיב. אפילו הכינוח היחיד בתפריט מוגש בפיתה. פס פיתה חצויה עם ממרח שוקולד ומעליו יוצקים בנדיבות בננות עם רוטף קרמל. פשוט להתענג.